הגיטרה ואני שר רק שימי נר על החלון. אסי עזר שמתכונן לעליית העונה החדשה של האח הגדול, לא VIP. כן, וגם לא יודעים מתי. אבל הוא מתכונן, משתף פעולה בימים אלו עם האגודה לסוכרת נעורים בישראל, ומוביל את הקמפיין של האגודה בהתנדבות. בהחלט מטרה חשובה. אורן דולפין ליווה אותו בצילומי הקמפיין. 12 בדצמבר 2012, השעה 12:12. רגע מיוחד במינו. אבל בשביל אלפי ילדים הסובלים מסוכרת נעורים, הרגע הזה הוא גם תזכורת. מי שפתח את הטלוויזיה היום בצהריים וזיפזפ בין הערוצים ראה בכולם את אותו הדבר, ולא מדובר בתקלה. זאת היא מחלה שאין לה מרפא עדיין, שזאת מחלה שיכולה לתקוף אותך בגיל נורא צעיר. יש פה ילדה שדוקרת את עצמה מגיל 2.5. אסי עזר הפך כבר מזמן למצרך מבוקש בעולם הפרסום, אבל זו הפעם הראשונה שהוא מתגייס לעמוד בראש קמפיין ייחודי שכזה. תמיד נורא מוזר לי העובדה שמשתמשים בנו כדי לקדם דברים שהם חשובים יותר מאיתנו. אתה עושה היגיון? כאילו, אני קצת מרגיש שקטונתי, אני לא יודע. מה צעצוע שלך? זה לא צעצוע. נכון, זה לא צעצוע, סליחה. עזר, שרגיל לשתף פעולה עם ארז טל, זכה הפעם לעמוד לצידה של לירון גריסריו, בת 7.5, שמכירה מקרוב את המחלה. את מרגישה שזה מפריע לך משהו בחיים? או שאת ילדה רגילה? זה לא מפריע. כן? והדינמיקה בין השניים לא נפלה מזו שרואים באח הגדול. עשית פוזה? כזה של דוגמנית? עשית, נכון? הייתי דוגמנית. אנג'לינה ג'ולי של הדקירות, גברת. במהלך הצילומים עזר חשף בפנינו גיליון רפואי מרשים. אני האדם הכי חולני שפגשת בחיים שלך. אין מחלה שלא תקפה אותי בשנתיים האחרונות, מכאבי צוואר, משפעת, מחיידק בגרון, כל מחלה שיש תקפה אותי, אם היא לא תקפה אותי, חשבתי שהיא תקפה אותי. למרות שמדובר בהיפוכונדר לא קטן, הוא ביקש להתנסות במה של לירון ועוד 12,000 ילדים חווים כ-12 פעם ביום. כן, מי יעשה אם לא את? כזה, אני דוגרת. אני מפחדת. את מפחדת לדקור אותי? עד שאני אעשה שאני אדקור את עצמי לבד? לא יכול, אני פוחד, אני נשבע לך. אתה באמת? בחיי. כן, אני באמת נלחצת. ממה את נלחצת? שים, נו. ואז לוחצים על זה. אני לא חושב שזה קשור לכאב, אני חושב שזה רוצח כל ספונטניות. ועם זה הם לומדים לחיות, עם התחושה שהספונטניות קצת נעלמת. כמה כסף את רוצה לגייס עכשיו למשימה הזאת? כמה מיליונים את רוצה לגייס? בואי נזרוק מספר. 1,012. 1,012 מיליון, זה לא אמרו לי סכום כזה עכשיו. בלי כיף. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. וגם אתה, ליאון, וגם את, גברת ירדן, לסמס 12 למספר 2112, זה מאוד חשוב. זה לעזור ללירון המתוקה הזאת ולכל שאר הילדים שמתמודדים עם סוכרת נעורים. תעשו ג'סטה. כל הכבוד לאסי על התרומה